שלום, שמי רומן קרסיף. אני מורה בית הספר רוקו ג'ודו בחיפה. ברוכים הבאים לכולם. מי רוצה ללמוד ג'ודו, סמבו, אייקידו, ג'וג'וצו? תודה. עדיפות בית הספר רוקו ג'ודו זה שימור הבריאות של כל תלמיד. שלום לכולם. זה בית ספר רוקו ג'ודו בחיפה. ברוכים הבאים. מי רוצה ללמוד ג'ודו, אייקידו, סמבו וג'וג'וצו? תודה.